טוב, נדגים שתילה נכונה של עץ לימון, אתם לא רואים אותו כרגע, הנוף שלו למעלה, אבל מבחינת הגוש, אנחנו לוקחים מזמרה, סכין יפנית או כל סכין רגילה, וקודם כל, חותכים את השק, ופה נותנים עוד חיתוך נוסף, ואז בעצם פותחים את המעטפת, אוקיי? חשוב, חשוב, חשוב להכניס את הגוש במלואו, שלא יתפרק. כמו שאנחנו מרימים את זה, ככה חשוב שהוא יישאר, כדי שהוא יגדל כמו שצריך. אני אכניס את זה לתוך הקד. והנה אתם רואים, ויושב העץ בתוך הקובייה. אנחנו עכשיו נמלא את האדמה מסביב, וטוף יש למטה כמובן בשביל החלחול המהיר של המים, תמיד אנחנו שמים טוף בחלק התחתון, נכסה את זה באדמה, וככה אנחנו שותלים עץ הדר, זה עץ בגודל 25 ליטר, עץ גדול, שימו לב, תכף תראו את התוצאה הסופית, אבל כשאנחנו מכניסים את הגוש לתוך האדמה, בטח בעצים גדולים, כדי שלא יחטפו טראומה, חייבים לשמור על הגוש במלואו.